טוב. אז הגענו לזה שערפאת בא לארץ והיו פגישות איתו. ולאט לאט, לא, קודם כל היה רצח רבין. הערב של רצח רבין זה היה אצלי ערב מאוד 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 משונה. זאת, אני נפגשתי עם רבין פעם, פעמיים, שלוש, גם אחרי זה, אחרי שהוא הסביר לי איך הוא הגיע לאוסלו. והרי היו כל הסיפורים האלה שכאילו לחצת היד המפורסמת, שתמונה עומדת פה, שהוא היה ניכר שהוא עושה את זה בעיר רצון וכל שטויות. הוא עושה את זה בהכרה מלאה, אחרי שהחליט החלטה נחושה. ובצורה די מוזרה, רבין וערפאת, ששניהם הכרתי די טוב, ואני לא מעלה על דעתי שני אנשים יותר שונים זה מזה, יש השניים אלה. רבין מופנם, הגיוני, בלי מחוות, בלי small talk, מכוון למטרה, יבש, נטול דמיון לגמרי, ומולו ערפאת, מוחצן לחלוטין, שופע, מחבק, מנשק, פועל באמצעות מחוות. כל המדיניות שלו נעשית באמצעות מחוות. אמוציונלי מאוד. איך שניים אלה באו יחד, אבל הם מצאו חן בני, אחד בני השני, בהדרגה, עד שרבין הזמין אותו הביתה אליו. ואני חושב שמה שקרב אותם היה תכונה אחת מאוד מאוד יקרה בפוליטיקה, זה כושר ההחלטה. שניהם היו אנשים שהיו מסוגלים להחליט. ערפאת מיד, במקום. ערפאת קיבל כל החלטה תוך שניות. אצל רבין זה נמשך, התלבט, וזה, אבל בסוף